אהלן חברים, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אני סרגי גנדמן, אמן הבלונים מבבום, והיום אני אלמד אתכם איך להכין שרביט לב מבלון אחד. בואו נתחיל. אז מה שאנחנו צריכים בשביל השרביט הזה זה בלון אחד 260. אנחנו מנפחים אותו עד הסוף. ומורידים אוויר. שיהיה ממש רך. מורידים אוויר וקושרים. עוד קצת לוחצים עליו, מותחים אותו בשביל לרכך אותו. עכשיו אנחנו מתחילים מבועה קטנה שאנחנו עושים בקצה. ואנחנו עושים את לופ בגודל של הלב שאנחנו רוצים. אתם רוצים קטן יותר או גדול יותר, זה החלטה שלכם. ונועלים. בשביל שזה לא יתפרק לכם, אנחנו לוקחים את הבועה הקטנה שיצרנו ומעבירים בתוך הלופ לצד השני. את הלופ שיצרנו אנחנו מחלקים אותו לשניים, מחפשים את האמצע. אחרי שמצאנו את האמצע אנחנו מורידים למטה בצורה כזאת. מצמידים את הלב לחזה. לוקחים את הבלון, שופטים אותו חזק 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 ומשחררים בצורה כזאת. ולאט לאט משחררים. והנה, יצרתם לב. עכשיו, מהשארית הבלון שנותר לכם, אתם מחלקים אותו לשתיים, אבל לא בדיוק באמצע, טיפה יותר, שטיפה מהבלון יצא קצת החוצה. לוחצים עליו טיפה, מרככים אותו גם, ועושים ספירלה. בצורה כזאת. ברגע שהגעתם לסוף אתם עושים בועה קטנה בקצה ונועלים אותה בבסיס של הלב בצורה כזאת. והנה יצרתם שרביט לב מבלון אחד. בשביל שלא יהיה לכם פה ככה פייה מכוערת, אז אתם עושים מהבועה הזאת פינץ', לוקחים את הפייה ומלטפים בבועה מאחורה בצורה כזאת. נאשים טיפה את הלב, והנה יש לכם שרביט מבלון אחד. חברים, מקווה שנהנתם, תעשו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ ונתראה בפרקים הבאים. ביי ביי.